שלום, אני נורית, אנחנו נלמד היום שיעור בכימיה. השיעור שלנו היום עוסק בחמצון חיזור וסטואיכיומטריה, כאשר אנחנו נפתור את שאלה 12 מתוך בגרות תשע"ח, וכמובן נדגיש נושאים שקשורים לשאלה. שאלה 12 בגרות תשע"ח, סעיף א'. השאלה עוסקת ביסוד כלור וכמה מתרכובותיו. הכלור הוא אחד המגיבים בכל אחת מן התגובות 1 עד 3 שלפניך. עבור כל אחת מהתגובות 1 ו-2, קבע אם כלור הוא המחמצן או המחזר ונמק. כדי לענות על השאלה, אנחנו צריכים לבדוק את דרגות החמצון של המגיבים ושל התוצרים בתגובות שלפנינו. אז כלור ונטרן הם שני יסודות. אנחנו יודעים שדרגת החמצון של יסוד היא אפס, ולכן דרגת החמצון של הכלור והנטרן היא אפס. NaCl הוא חומר יוני, ואנחנו יודעים שדרגת חמצון של יון היא כמטען, יון חד ערכי, היא כמטען היון, ולכן ל-Na דרגת חמצון פלוס אחד, ל-Cl מינוס אחד. כעת אנחנו יכולים לראות שדרגת החמצון של הכלור ירדה מ-0 למינוס 1. כלומר, במהלך התגובה, אטומי הכלור קלטו אלקטרונים. כלומר, אנחנו יכולים לומר ולהסיק שבתגובה זו, הכלור הוא מחמצן, הוא קלט אלקטרונים וירד בדרגת החמצון. באותו אופן, נבדוק את תגובה 2. בתגובה 2 שוב מגיבים יסודות, דרגת החמצון של יסוד היא 0, ולכן דרגת החמצון של הכלור ושל אטומי הפלואור היא 0. ב-CLF אנחנו רואים שיש לנו מולקולה שמורכבת מ-CL ו-F. F הוא היסוד בעל האלקטרושליליות הגבוהה ביותר, 4, והאלקטרושליליות שלו גבוהה מזו של הכלור, ולכן דרגת החמצון של הפלואור תהיה מינוס 1 ושל הכלור פלוס 1. בתגובה 2, כמו שאנחנו רואים, דרגת החמצון של אטומי הכלור עלתה מ-0 לפלוס 1. כלומר, אטומי הכלור מסרו אלקטרונים, איבדו אלקטרונים ומסרו אותם לאטומי הפלואור, ולכן אנחנו יכולים לראות שבתגובה 2, אטומי הכלור הם מחזרים. לכן, אם נחזור מהו חומר מחזר, חומר מחזר הוא חומר שנלקחים ממנו אלקטרונים, הוא מוסר אלקטרונים, ולכן דרגת החמצון של אחד המרכיבים בו ביחידת המבנה עולה במהלך תגובת החמצון חיזור. חומר מחמצן לעומת זאת הוא חומר שקולט אלקטרונים, מושך אליו אלקטרונים, ולכן דרגת החמצון של אחד המרכיבים בו עולה, יורדת, סליחה. וזה חומר מחמצן. התשובה המסכמת לסעיף א'1 היא שהכלור בתגובה אחת הוא מחמצן, משום שדרגת החמצון של אטומי הכלור ירדה מ-0 למינוס 1, כלומר אטומי הכלור קיבלו אלקטרונים, ואילו בתגובה 2 הכלור הוא מחזר, משום שדרגת החמצון של אטומי הכלור עלתה מ-0 לפלוס 1, כלומר במהלך התגובה הכלור איבד אלקטרונים ועבר חמצון. סעיף א'2 מדבר על תגובה 3. תגובה 3 ישנם אטומי כלור בשלושה חלקיקים שונים. קבע את דרגת החמצון של אטומי הכלור בכל אחד מן החלקיקים. אז שלושת החלקיקים שישנם בתגובה הם Cl2, HClO ו-Cl-. נתחיל ב-Cl2. אנחנו יודעים שדרגת החמצון של כלור של יסוד היא 0, ולכן דרגת החמצון של אטומי הכלור במולקולה Cl2 היא 0. אנחנו יודעים שדרגת החמצון של יון חד ערכי היא כמטען היון, ולכן דרגת החמצון של הכלור ביוני Cl- היא מינוס 1. כדי לקבוע את דרגת החמצון של הכלור ב-HClO, אנחנו צריכים לבדוק את האלקטרושליליות של האטומים במולקולה הזאת. זו המולקולה, יש לי כאן ייצוג אלקטרוני לנוסחת המבנה, ובעזרת ערכי האלקטרושליליות אני אקבע את דרגת החמצון של אטומי הכלור. אז אנחנו רואים שבקשר הזה הכלור
הכלור הוא בעל אלקטרושליליות נמוכה מזו של החמצן, ולכן החמצן שהוא יותר אלקטרושלילי מושך את האלקטרונים לכיוונו, ולכן עליו יש מטען חלקי שלילי. בקשר הזה, גם החמצן הוא יותר אלקטרושלילי מן המימן, ולכן יש עליו מטען חלקי שלילי. אם נבדוק את סך הכל המטענים החלקיים על אטום החמצן, אנחנו רואים שהם שניים, ולכן דרגת החמצון של החמצן היא מינוס 2, של המימן שיש עליו מטען חלקי 1 חיובי פלוס 1, של הכלור מטען חלקי חיובי גם פלוס 1, ועל החמצן יש לנו שני מטענים יחסיים, מטענים חלקיים שליליים, ולכן דרגת החמצון שלו מינוס 2. כלומר, ב-HOCl יש לנו כלור שדרגת החמצון שלו היא פלוס 1. משקבענו את דרגות החמצון, זו התשובה המסכמת לסעיף א' 2, אטומי כלור ב-Cl2 דרגת החמצון שלהם 0, אטומי כלור ב-HClO דרגת החמצון היא פלוס 1, ואטומי הכלור ב-Cl מינוס, בעצם יוני הכלור, דרגת החמצון היא מינוס 1. סעיף 3, עבור תגובה 3, קבע אם כלור מגיב רק כמחמצן, רק כמחזר, או גם כמחמצן וגם כמחזר. לאחר שקבענו את דרגות החמצון של אטומי הכלור במהלך התגובה, נבדוק את השינויים שחלים בדרגות החמצון. אז אנחנו רואים שהכלור במקרה הזה קלט אלקטרון, כלומר, הגיב כמחמצן. אבל אנחנו גם רואים שבאותה עת, אטומי הכלור מסרו אלקטרון והפכו לדרגת חמצון ועלו בדרגת החמצון. ולכן אנחנו יכולים להסיק שבתגובה 3, ה-Cl2, הכלור, פועל גם כמחמצן, קולט אלקטרונים, וגם כמחזר מוסר אלקטרונים. ולכן התשובה המסכמת תהיה, בתגובה 3, הכלור Cl2 מגיב גם כמחמצן וגם כמחזר. סעיף ב' כאשר מזרימים גז כלור לכלי המכיל רדיד אלומיניום, מתרחשת תגובה. נסח ואזן את התגובה בין כלור ואלומיניום. אז בעצם יש נתונה לנו כאן תגובה בין יסוד מתכתי, אלומיניום, לבין הלוגן, שהוא יסוד כמובן על מתכתי, כלור. אם אנחנו מסתכלים על התגובה, הרי שזו תגובה, כמו שאמרתי, בין מתכות לבין הלוגנים. תגובה בין מתכת להלוגנת מביאה ליצירת חומר יוני. שריג יוני מורכב מיונים חיוביים ויונים שליליים. במקרה הזה, יוני המתכת הם היונים החיוביים ויוני העל מתכת הם היונים השליליים. כדי לקבוע את הנוסחה האמפירית של החומר היוני שהתקבל, עלינו לבדוק את מטעני היונים בחומר היוני. אז נסתכל על הטבלה המחזורית. אנחנו מדברים על יסוד אלומיניום, שנמצא בטור 3 של הטבלה המחזורית, ולכן מטען היון הוא פלוס 3. אנחנו מדברים על כלור, שנמצא בטור ההלוגנים, טור מספר 7, כלומר מטען היון יהיה מינוס 1. אם נסתכל על היחס בין מטעני היונים, היחס הוא 1:3. ולכן נוסחה אמפירית של האלומיניום הכלורי תהיה AlCl3. כעת נוכל לנסח את התגובה בין אלומיניום לכלור. Al פלוס Cl2 נותן לנו את החומר היוני AlCl3. אנחנו רואים שהנוסחה הזו לא מאוזנת, ואנחנו חייבים להקפיד על איזון ועל מצבי הצבירה, אז האיזון יהיה כמובן 2Al ועוד 3Cl2 נותן 2AlCl3, ושימו לב שמצבי הצבירה של המגיבים ניתנו לנו בשאלה עצמה, ועלינו לזכור שחומר יוני בטמפרטורת החדר הוא חומר מוצק, שריג מוצק, ולכן אנחנו צריכים לכתוב את מצב הצבירה שלו סוליד. התשובה המסכמת כמובן תהיה הניסוח הזה, 2Al ועוד 3Cl2 מביא ליצירת
שני AL, CL3. סעיף ב' 2, כמה מול אלקטרונים עברו בתגובה שבה הגיבו 4.05 גרם אלומיניום עם כמות מתאימה של כלור, פרט חישוביך. כדי לענות על השאלה, אנחנו צריכים ראשית לחשב את מספר המולים של אלומיניום שהגיבו עם כלור. ונרכז את הנתונים שלנו בטבלה. יש לנו מסה של 4.05 גרם אלומיניום. המסה המולרית של אלומיניום היא 27 גרם למול. כדי לחשב את מספר המולים, נשתמש בנוסחה N שווה מסה חלקי מסה מולרית, ואם נציב את הנתונים שלנו, הרי שמספר המולים שווה ל-4.05 גרם חלקי 27 גרם למול, ואנחנו מקבלים 0.15 מול. נבדוק את דרגות החמצון וההשתנות שלהם במהלך התגובה שניסחנו. שוב, אנחנו יודעים שדרגת חמצון של יסוד היא 0, ובחומר יוני דרגת החמצון היא כמטען היון אחד ערכי, ולכן AL הוא פלוס 3 ו-CL מינוס 1. אם אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים בעצם שכל אטום אלומיניום מסר 3 אלקטרונים, מאחר ויש לנו שני אטומים של אלומיניום, הרי שיש לנו מסירה של 6 אלקטרונים. כלור, כל אטום כלור ירד בדרגת החמצון מ-0 למינוס 1, כל אטום כלור קלט אלקטרון אחד, מאחר ויש לנו בכל מולקולה של כלור שני אטומי כלור, ובאיזון קבענו שהמקדם צריך להיות 3, הרי שיש מעבר של 6 אלקטרונים בתגובה. שימו לב, בתגובה שבה מגיבים 2 מול אלומיניום, עוברים 6 מול אלקטרונים מהמחזר למחמצן. או בתגובה שבה יגיב 1 מול אלומיניום, יעברו 3 מול אלקטרונים. ועל פי זה אנחנו יכולים לקבוע שבתגובה שבה מגיבים 0.15 מול אלומיניום, כפי שחישבנו בחישוב הקודם של מספר מולי אלומיניום, יעברו 0.45 מול אלקטרונים, על פי החישוב, 0.15 כפול 3 אלקטרונים, ואנחנו מקבלים 0.45 מול. כלומר, התשובה המסכמת לסעיף ב' 2 היא שמספר מולי האלומיניום שהגיבו על פי החישוב של מסה חלקי מסה מולרית הוא 0.15 מול. בתגובה שבה מגיב 1 מול אלומיניום עוברים 3 מול אלקטרונים, ולכן אם הגיבו 0.15 מול אלומיניום, עברו 0.45 מול אלקטרונים, על פי החישוב 0.15 כפול 3. לקראת החלק השני של השיעור, אני אבקש שתפתרו את השאלה מתוך בגרות תשע"ח, שבה ניתן לנו ייצוג מקוצר לנוסחת המבנה של מולקולה של חומצה מעלית, ומבקשים מאיתנו לקבוע איזה מההיגדים נכון עבור כל אחד או עבור הפחמנים שמסומנים כאן במספרים 1, 2, 3, 4. בשאלה הזאת בעצם אנחנו נדרשים לקבוע דרגות חמצון של אטומי פחמן בתרכובות פחמן. וכדי שתוכלו לפתור את השאלה הזו במהלך ההפסקה, אני אזכיר איך אנחנו קובעים דרגות חמצון בתרכובות פחמן. אז יש לנו כאן תרכובת פחמן לדוגמה, ואנחנו רואים שיש לנו כאן 3 אטומי פחמן שקשורים לאטומים שונים. כדי לקבוע דרגת חמצון של אטום פחמן בתרכובת פחמן, אנחנו צריכים להסתכל על המטען היחסי של כל אטום פחמן. אנחנו מסתמכים בהסתכלות הזו על אלקטרושליליות של היסודות השונים, ואנחנו נבחן כל קשר מה הפרשי האלקטרושליליות
ומהם המטענים היחסים שנמצאים על כל אטום. אז אם נסתכל על אטום הפחמן הימני, אנחנו רואים שבקשר CO, מכיוון שה-O יותר אלקטרושלילי, נוצר מטען חלקי שלילי על ה-O ומטען חלקי חיובי בסביבת הפחמן. כאשר אנחנו בוחנים את הקשר הזה, שוב, זה אותו קשר, זה קשר, זאת אומרת, זה אותו סוג קשר, זה CO, וה-O יותר אלקטרושלילי, ולכן על ה-O יש מטען חלקי שלילי, ועל הפחמן מטען שלילי, מטען חלקי חיובי. בקשר כאן יש לנו עוד קשר CO, ואותו דבר, נוסף לנו מטען חלקי חיובי על הפחמן. הפחמן הימני ביותר, כשאני בוחנת את כל המטענים החלקיים עליו, אני רואה שיש לי סך הכל שלושה מטענים חיוביים. כלומר, דרגת החמצון של אטום הפחמן הזה תהיה פלוס שלוש. נעבור לפחמן האמצעי. הפחמן האמצעי קשור מצד אחד למימן, ואנחנו רואים שכיוון משיכת האלקטרונים הוא לכיוון הפחמן, ולכן אם נשווה, וכשאנחנו משווים את האלקטרושליליות, אנחנו רואים שיש לנו מטען חלקי חיובי על אטום המימן, מטען חלקי שלילי על אטום הפחמן. כאשר אנחנו בודקים את הקשר הזה, אז החמצן אלקטרושלילי יותר, ולכן יש לי על הפחמן מטען חלקי חיובי כתוצאה מהקשר הזה. סך הכל המטען החלקי על הפחמן הוא אפס, כי יש לי דלטה מינוס ודלטה פלוס. ולכן דרגת החמצון של אטום הפחמן המרכזי היא אפס. נעבור לפחמן האחרון, הפחמן השלישי, ואנחנו רואים שהוא קשור לשלושה אטומי מימן. למימן אלקטרושליליות נמוכה יותר מאשר לאטום הפחמן, ולכן המטענים החלקיים שנוצרים הם דלטה פלוס על המימן ודלטה מינוס על הפחמן. אם נבדוק את שלושת הקשרים, בעצם נוצר לי, יש לי שלושה מטענים חלקיים שליליים על אטום הפחמן, ולכן דרגת החמצון שלו תהיה מינוס שלוש. כלומר, אם אני מסכמת את התהליך של קביעת דרגת חמצון בתרכובות פחמן, עלינו בראשית לצייר ייצוג מלא לנוסחת המבנה של המולקולה הנתונה. לאחר מכן, עבור כל אטום פחמן במולקולה, אנחנו צריכים לאתר את הקשרים שהוא יוצר עם אטומים סביבו, בכל אחד מהקשרים לאתר מהו המטען החלקי על הפחמן אליו הוא קשור בקשר, על פי הפרשי האלקטרושליליות, להתייחס לסך הכל המטענים החלקיים שעל אטום הפחמן, ועל פיהם לקבוע את דרגת החמצון של אטום הפחמן. כעת אתם יכולים לפתור את שאלה 5. הקפידו לקבוע את דרגות החמצון של אטומי הפחמן 1 עד 4, ועל פי קביעתכם לבחור את ההיגד הנכון. אנחנו נעבור על השאלה הזו בחלקו השני של השיעור.
שלום, אנחנו נמשיך בחלקו השני של השיעור, נמשיך בנושא חמצון חיזור, נמשיך לפתור את השאלה, את סעיפים ג' ד' וה' של שאלה 12, ונחזור לשאלה שביקשתי מכם לפתור במהלך ההפסקה. אז סעיף ג', יש תרכובות המכילות יונים רב אטומיים של כלור, כגון יוני על כלורת, CLO 4 מינוס, יוני כלורת, CLO 3 מינוס, ויוני תת כלורית, CLO מינוס. סעיפים ג', ד' וה' דנים ביונים האלה. תערובת של אמוניום על כלורית, NH4-CLO4 ואלומיניום, משמשת דלק מוצק להנעת טילים הנושאים חלליות. חומרים אלה יכולים להגיב על פי תגובה 4 שנתונה לנו. במתקן ניסויי הגיבה דגימה של 0.6 מול NH4-CLO4 עם כמות מתאימה של אלומיניום על פי תגובה 4. חשב את הנפח של הגזים שהתקבל בתגובה הזו, פרה את חישוביך בהסתמך על הנתון שבתנאי הניסוי הנפח של 1 מול גז הוא 35 ליטרים. נציב את נתוני השאלה בטבלה. יש לנו את הטבלה עם התגובה, יחס המולים בתגובה הוא 3 ל-3, 1, 1, 6 ו-3. מספר המולים נתון לנו. מגיבים 0.6 מול NH3-CLO4. אם נחשב בשלב הראשון של החישוב, צריך להיות מה מספר יוני NH3-CLO4. לכן אנחנו, השלב הראשון, אנחנו נקבע על פי יחס המולים, את מספר המולים של הגזים שנוצרים בתגובה. אז אם יש לנו 0.6 מול NH3-CLO4, אנחנו רואים על פי יחס המולים, שיחס המולים במקרה של עדי מים הוא 3 ל-6 או 1 ל-2, ולכן יהיה לנו 1.2 מול עדי מים. יחס המולים בין המגיב לבין חנקן חמצני הוא 1 ל-1, ולכן יהיו לנו 0.6 מול. כעת אנחנו נחשב את נפח גז הגז על פי שימוש בנוסחה, נפח הגז שווה מספר המולים כפול הנפח המולרי. הנפח המולרי נתון לנו בשאלה הוא 35 ליטר למול. לכן כדי לקבוע את הנפח של עדי המים, נכפיל את מספר המולים בנפח המולרי של הגז, 1.2 מול כפול 35 ליטר למול, קיבלנו 42 ליטרים. באותו אופן, נבצע את החישוב לחנקן החמצני. אנחנו ראינו על פי יחס המולים שיש לנו 0.6 מול חנקן חמצני. הנפח המולרי הוא אותו נפח מולרי, 35 ליטר למול, ולכן על פי אותו חישוב אנחנו מקבלים 0.6 כפול 35, 21 ליטר. כלומר, התשובה שלנו תהיה שהנפח הכולל של הגזים שמשתחררים, שזה הנפח של עדי המים ושל החנקן החמצני, הוא 42 ליטרים ועוד 21 ליטרים, סך הכל 63 ליטר גז. סעיף ד', אשלגן כלורת, KCLO3, משמש בין השאר כמקור לחמצן במעבדות. בתנאים מתאימים, KCLO3 מתפרק לחמצן, O2, ותוצר נוסף. כבר מהי הנוסחה של התוצר הנוסף? או KCL או KCLO4. נמק קביעתך. כדי לענות על השאלה, אנחנו צריכים קודם כל לראות מה דרגת החמצון של המגיבים, או מה קורה כאשר משתחרר חמצן מ-KCLO3. אז אם אנחנו רואים את הפירוק של KCLO3 למתן חמצן ונקבע מה דרגות החמצון, נוכל לראות מה קורה לאטומי החמצן במהלך, מה קורה לאטומי הכלור במהלך התגובה. אם נבדוק את דרגות החמצון, דרגת החמצון של K היא פלוס 1 כמטען היון, דרגת חמצון של חמצן במרבית תרכובותיו היא מינוס 2, ואז אם אנחנו מכפילים מינוס 2 כפול 3 מינוס 6,
ועוד אחד, אנחנו מקבלים שדרגת החמצון של אטומי הכלור ב-KClO3 היא פלוס 5. החמצן שנוצר הוא חמצן, יסוד חמצן, חמצן גזי, ודרגת החמצון של אטומי החמצן בו היא 0. אם אנחנו בודקים מה קרה במהלך התגובה, אנחנו רואים שדרגת החמצון של החמצן עלתה ממינוס 2 ל-0. כלומר, אנחנו יכולים להבין מזה שאטומי החמצן תפקדו כמחזרים או עברו חמצון. מאחר ובתגובת חמצון חיזור יש לנו מחמצן ומחזר, או מאחר ואנחנו רואים שאטומי החמצן מסרו אלקטרונים, הרי שצריך להיות מחמצן שיקלוט את האלקטרונים. ולכן אנחנו יכולים להבין שאטומי הכלור יפעלו כמחמצנים. יעברו חיזור, כלומר ירדו בדרגת החמצון. נבחן עכשיו את שני התוצרים האפשריים, KCl ו-KClO4. ב-KClO4 אנחנו רואים שיש לנו K בדרגת חמצון פלוס 1, O בדרגת חמצון מינוס 2. אם אנחנו מחשבים, מינוס 2 כפול 4 מינוס 8 ועוד 1 פלוס 7. דרגת החמצון של כלור ב-KClO4 היא פלוס 7. ב-KCl, דרגת החמצון של K היא פלוס 1 ושל כלור מינוס 1. על פי דרגות החמצון, אנחנו רואים שב-K בכלור במגיב, דרגת החמצון היא פלוס 5. דרגת החמצון של כלור ב-KClO4 היא פלוס 7. דרגת החמצון של כלור ב-KCl היא מינוס 1. אמרנו שדרגת החמצון של אטומי הכלור שנוצרים צריכה לרדת, כי הוא בעצם המחמצן. ולכן, מבין התוצרים האפשריים, מי שאפשרי הוא KCl, שבו דרגת החמצון של אטומי הכלור ירדה למינוס 1. זאת אומרת, התשובה המסכמת היא הקביעה, התוצר הוא KCl, משום ש... בתגובה הנתונה, דרגת החמצון של אטומי O עלתה ממינוס 2 ל-0, כלומר אטומי O תפקדו כמחזרים, מסרו אלקטרונים. לכן דרגת החמצון של אטומי הכלור צריכה לרדת, כי הוא קולט את האלקטרונים. ולכן אם דרגת החמצון במגיב הייתה פלוס 5, ודרגת החמצון ב-KClO4 היא פלוס 7, כלומר עלתה, אבל דרגת החמצון ב-KCl של כלור היא מינוס 1, כלומר ירדה, התוצר המתאים הוא KCl, שבו דרגת החמצון של אטומי הכלור ירדה. סעיף ה', תמיסת נטרן תת-כלורית, NaClO, המכונה אקונומיקה, משמשת לחיטוי ולניקוי. ב-100 מיליליטר של תמיסת אקונומיקה, מומסים 3 גרם NaClO. חשב את הריכוז המולרי של יוני CLO בתמיסה הזו. ראשית ננסח את תהליך ההמסה של נטרן תת-כלורית, המסה במים. אז הניסוח הוא כמובן NaClO מתפרק ל-Na+ ויון מורכב CLO מינוס. כעת לצורך החישובים נרכז את הנתונים לנו בטבלה מתאימה. אז זו הטבלה. אנחנו רואים שהיחס בין המומס לבין היונים הוא 1:1. המסה שנתונה לנו עבור NaClO היא 3. כדי לחשב את מספר המולים של NaClO, אנחנו צריכים למצוא את המסה המולרית, שהיא 74.5 גרם למול, ולחשב בעזרת הנוסחה N שווה מסה חלקי מסה מולרית, את מספר המולים של NaClO. ואם נציב את הנתונים בנוסחה, הרי שיש לנו מספר מולים, N שווה 3 גרם חלקי 74.5 גרם למול, אנחנו מקבלים 0.04 מול. מכיוון שיחס המולים פה הוא 1:1, אז גם מספר המולים של יוני CLO יהיה 0.04. אם נחשב את הריכוז
על פי הנוסחה C שווה מספר מולים חלקי נפח התמיסה, הרי שאנחנו מקבלים שהריכוז שווה ב-0.04 מול חלקי 0.1 ליטר, כלומר 0.4 מולר. התשובה שלנו הסופית תהיה ריכוז יוני CLO מינוס בתמיסה הוא 0.4 מולר. בסוף השיעור הקודם ביקשתי מכם לפתור במהלך ההפסקה את השאלה הזאת שמדברת על החומצה המלית שנותנת את הטעם החמצמץ לפירות. ויש לנו את נוסחת המבנה, נוסחת הייצוג המקוצר לנוסחת המבנה, ואנחנו צריכים לבדוק את ההיגדים שלפנינו. דרגת החמצון של אטום פחמן מספר 1 שונה מדרגת החמצון של אטום פחמן מספר 4, דרגת החמצון של אטום פחמן מספר 2 שווה לדרגת החמצון של אטום פחמן מספר 3, דרגת החמצון של אטום פחמן 3 היא מינוס 2, ושל פחמן מספר 4 מינוס 2, אנחנו צריכים לבחור את ההיגד הנכון. כפי שהנחיתי בסוף השיעור הקודם, כדי לקבוע דרגת חמצון של אטומי פחמן בדרכובות פחמן, עלינו ראשית לכתוב נוסחת ייצוג מלא לנוסחת המבנה, כמו שמתואר באיור הזה. ועכשיו אנחנו נבדוק אטום פחמן אחד זה אחר זה. אז נתחיל באטום פחמן מספר 1, ואם אנחנו בודקים את הפרשי האלקטרושליליות, הרי שעל הפחמן בקשר CO יש מטען חלקי חיובי, ועל החמצן מטען חלקי שלילי, וכך גם בשני הקשרים פה בקשר הכפול, החמצן, שהם שניהם קשרים בין פחמן לחמצן. יוצא של אטום, על אטום פחמן מספר 1, יש לנו שלושה מטענים חלקיים חיוביים, ולכן נקבע שדרגת החמצון שלו היא פלוס 3. נעבור לפחמן מספר 2. בפחמן מספר 2 אנחנו רואים שהוא קשור לאטום חמצן ולאטום מימן, וכמובן לשני אטומי פחמן נוספים שבהם אין הפרש באלקטרושליליות. ולכן בקשר הזה אנחנו רואים שיש לנו מטען חלקי שלילי על אטום חמצן, מטען חלקי חיובי על אטום הפחמן. בקשר הזה אנחנו מקבלים מטען חלקי שלילי על אטום הפחמן, מטען חלקי חיובי על אטום המימן, ולכן סך הכל המטענים על אטום פחמן מספר 2 הוא 0. ולכן דרגת החמצון של אטום מספר 2 היא 0. נעבור לפחמן מספר 3. פחמן מספר 3 קשור לשני אטומי פחמן נוספים, שבהם אין הפרש באלקטרושליליות, ולשני אטומי מימן. בקשר פחמן מימן, הפחמן הוא בעל אלקטרושליליות גדולה יותר, ולכן יהיה עליו מטען חלקי שלילי. על המימן יהיה מטען חלקי חיובי. כך גם בקשר למימן השני. מטען חלקי שלילי על אטום הפחמן, מטען חלקי חיובי על אטום המימן. סך הכל המטענים החלקיים על אטום פחמן מספר 3 הוא מינוס 2. נעבור לאטום מספר 4, שהוא דומה מאוד, דומה בעצם זה לקביעה באטום פחמן מספר 1, משום שהוא קשור לאותם אטומים. שני קשרים לאטום חמצן, שהוא יותר אלקטרושלילי, ולכן בכל אחד מהם יש לנו מטען חלקי חיובי על אטום הפחמן, ומטען חלקי חיובי שנובע מהקשר הזה. סך הכל יש לנו שלושה מטענים חיוביים, כלומר דרגת החמצון של אטום מספר 3 היא אטום מספר 4 סליחה היא פלוס 3. לסיכום הקביעה שלנו אנחנו רואים שדרגת החמצון של אטום פחמן מספר 1 היא פלוס 3, דרגת החמצון של אטום פחמן מספר 2 היא 0, דרגת החמצון של אטום פחמן מספר 3 היא מינוס 2, ודרגת החמצון של אטום פחמן מספר 4 היא פלוס 3. לכן אנחנו יכולים לבחור בתשובה הנכונה, שהיא תשובה ג', כי היא היחידה שנכונה, שדרגת החמצון של פחמן 3 היא מינוס 2, כי ראינו שדרגת החמצון של אטום פחמן מספר 1 שווה לזו של פחמן מספר 4, ולכן הגד הראשון אינו נכון. דרגת החמצון של אטום פחמן מספר 2 שונה מזו של פחמן מספר 3, קיבלנו פה דרגת חמצון 0,
ופה מינוס 2. דרגת החמצון של אטום פחמן 3 היא מינוס 2, וזו תשובה נכונה. דרגת החמצון של אטום פחמן 4 היא, כפי שקבענו, פלוס 3, ולא מינוס 2. ולכן התשובה הנכונה, כאמור, היא תשובה ג'. כדי להמשיך ולתרגל את נושאי השיעור, ייכנסו בבקשה לקישור אותו תסרקו באמצעות הברקוד הזה. בקישור הזה יש טופס, ובו 10 שאלות בנושא חמצון, חיזור וסטויכומטריה, עליהם בנושא שבו דנו בשיעור הזה. השאלות האלה הן שאלות שעובדו על ידי ענת שאולי, עמיד גלקין, תמי לוי וענת ETL, בהדרכתה של דוקטור אורית הרשקוביץ מהפקולטה לחינוך למדע וטכנולוגיה שבטכניון. בהצלחה ועבודה נעימה. להתראות.